הנקודה שמדבר, אני עוזר עוד פעם קצת הנקודה, כי יש פה כמה פורם חדושויס, אז קצת הנקודה רק. הוא שואל שאלה, לא מנסחי וקלוי, כל הטעם שכתוב בחזל, ספרים, שאר ספרים, כל הסביירים, זה לא מספק. לא מוקיף, זה עדיין לא כל כך חמור, שיהיה זה חייב קלוי. אפילו אם יכול לזה סירס, עדיין לא קלויה. ששומחי על הויציקלה, מגידש גם, זה לא קלויה. בקיצר, אז מה כן? אז מה הנקודה שמסביר? שבעצם זה לא היו אינש, זה היה כמו סיבה עם סיבב. זה תצאה טבעית היה. זה מה שקרה, לא קרה פה משהו, זה טבעי. מתי שלא קורה, זה נס. זה שעם ישראל מתקיימת, זה יחד מעניין זה, זה לא טבעי. זה לא טבעי, כי זה נס. גודל הרוי השומרון. בדרך הטבע, פשוט המשל, זה יחד מעניין זה, יכול להתקיים? בדרך הטבע? המושל, מה המושל? ברור שלא. אז איך המסור מתקיים? זה נס. זה בא נקבע לכל היייבץ וכל הדברים האלה. זה בא נקבע למריחס. זה לא טבעי. מה את אומרת? נה. לפה מדי יותר טוב מדי פחות, אבל זה כל הזמן ככה. כל הגולס. פה מדי יותר, פה מדי פחות. מה קורה היום בארץ פה? אנחנו מסובבים פה מיליארדים, לא יודע כמה, שכולם רוצים רק דבר אחד. אין להם שום כוון אחרת, רק דבר אחד מה שרוצים. אנחנו כבר פה עשרות שנים, אם בוחר שם, יחסית, זה נס, זה נס גולוי, זה לא פי דרך הטבע. עכשיו, אבל מה? כדאי שיהיה הנס, צריך להתנהג בהתאם. אז כאילו ש... מתי יש על המילה מהטבע, מתי שיהודי מכיר בזה, שהקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים. הוא משגיח, שומר, הכל. אבל אם אדם לא מכיר בזה, אז נופלים תחת הטבע. מה הביא את הרמב״ם, תהלכים עיקרי. אם חסר באמונה, אז לא קורה הנס. לא קורה הנס. במילא, זו תצאה טבעית. זה הנקודה. מה? נו, זה... או, זה לא הסבר, זה בא לשבוע שבוע, אז הוא כזה, אדו. לא, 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 רגע, אני שומע. התשובה היא, זה שנהנה מסדוסו שלא יישא ראשה, זאת אומרת שמה חשוב אצלו, החשבה היא שלא יזמין אותו בגלל שם בן העברות צריך ויאנקר, בגלל שבו נמדת אנשים על הקייכם, יזמין אותו, זה הכל היה חשיבות, הם, החשיבו את זה שגוי מחשיב אותו. אנחנו מוזמנים לסעודה של החשוויירש. זאת אומרת שזה חשוב אצלם. אם הוא הולך לשם בדרך כפייה, אין ברירה, נו, אין ברירה. אבל הם נהנו מזה, זה כל הנקודה. שנהנים מהזה שהחשוויירש מחשיב אותו. זה עצם חשיבות. זה שהוא חשיבות אצלם, שהחשוויירש מחשיב אותו, זאת אומרת שחשוב לך שהגוי הזה, הראש הזה, מחשיב אותך, מה זה משנה הגוי, מחשיב אותך, מה הגוי רוצה, מה הגוי אומר. אם זה חשוב אצלך, זאת אומרת שהגוי חשוב. ביטאת את הסוסרה. אם יהודי מרגיש שהקדוש ברוך הוא, בוא נדבר על זה יותר ויותר במציאות, במציאות של חיי יום יום. אדם שמחשיב את דרכי הטבע, זה סתיר לאמונה, כן? יהודי שמאמין, שהפנוס הבא מקודש ברכי, כן?
אז הדרך הטבע לא כל כך מפרים לו. מספר סיפור שבא מגיע יהודי למרפל משלנר, הוא הולך, בסדר, יושב, חנות, מה יש לו? שמישהו שוכן פותח גם כן חנות לא רחוק וקיצר, יהיה עבד הפרנוסה, מה עושים? אז מה לא היא? תגור שם אתה, תמח שלהם שיהיה לכל מקום אחר. אמר לו, טוב, רבים מחויבים לראשו, ותך בשם חסד סביבני. רבים, זה שיש רבים, מחויבים לראשו, לראש זה כואב, שיש עוד אחת ועוד אחת, מה אכפת לך? אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא נותן, אתה דואג שיש עוד אחת שפותח חנות. רבים, זה שיש רבים, לראש זה כואב. היהודי אמר לקדוש ברוך הוא, מה אכפת לך, יש עוד אחת. יש הלוחס, נכון, אבל הלוחס זה לא קשור. זה מה שאלתרבי אומר בתניא. תקשיב, אלתרבי מסביר שם בגרסא הקודש, אין בחירה כלפי אדם, אין בחירה. בחירה היא אצלו, אבל אצלך אין בחירה. זאת אומרת ככה, לא יכול להיות שיהודי יעשה הזק ריב, לא יכול להזיק את שמן, בני שני גזימל מיילה. עכשיו ריב יש לו בחירה, אין לו בחירה. יש לו בחירה. אבל הבחיר היא כלפה עצמו, לא כלפה שמן. זה קשה להבין את זה, זה כובד, אבל זה ברור שזה ככה. וזה מה שכתוב, שם הוא אומר לקלל. אם לא יהיו, הרבה שליח מלמוקה, אם לא יהיו, הוא לא יעשה. אם לא נגזר על אדם משהו הזק, אף אחד בעולם לא יכול לעשות לזה. וזה פשוט, הדבר עם זה פעם עבר. כתוב, לא שבס, משהו מרחם, משהו קצת הפוך. אבל יש לי גם תשובות, מיישבים את זה, אבל אי אפשר לכתוב הפוך, כי זה כתוב בראשונים, באחרונים, בכל מקום. וזה זוהר מפורש. כל הלושן של אלתרבי, שם אומר לקלל, זה ממש לושן הזוהר. אז לא יכול להיות כזה דבר, אין כזה דבר שאף אחד, היינו דמדגעי במה שמיכן לחווי רפילה כמו לנימה. אין כזה דבר. עכשיו, אם יהודי, כעס זה עבוד זוהר, לא מכעס זה עבוד זוהר, גאי וזה עבוד זוהר. מה זה עבוד זוהר? לא יודעים, הפרפה שלא אומרים, כמו עבוד זוהר, חמור, זה משהו. אבל זה לא ממש עבוד זוהר, כן? מה אלתרבי מסביר? שזה כפשוט עבוד זוהר. לא מדי עבוד זוהר. כי בגלל שאם אתה כועס על מישהו, זאת אומרת שאתה אומר שהוא עשה לך, כן? מה זה הוא עשה לך? הקדוש ברוך הוא עשה לך. מה אתה כועס? כמו שאתה לא תהיה בכעס על המקל, לכן הבן אדם שהקים המקל, אז אתה דבר גם פה. סך הכל הבן אדם הזה, סך הכל הוא מקל של הקדוש ברוך הוא, אז מה אתה בכעס עליו? איך מה יש לך? אף על פי כן, אם בא אדם מזיק, צריך ללכת, הולכת לדין תוירה, יש דין תוירה, לא? בבו להורגי חשים להורגוי. הכל מיני שמיים. מה זה הכל מיני שמיים? מה שאני יוכל בעצמי, אדם לא יודע מה מיני שמיים, מה לא. מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע? אז אם אדם לא יודע, אז יש סדר בול. שאני מזיק לך, אך הדין תוירה, אם איבדת את הדין תוירה, סימן שמיני שמיים אתה צריך להפסיד. אבל אולי מן השמיים אתה לא יצטרך להפסיד, אז אתה יוכל לקחת את הדרך. שמעתי מחרב חדקוף פעם וורט, הוא אמר לי, אוי פעם, שיחה איתו. אז אמר לי ככה, אם בא לך זבוב על אוף, ואתה תגיד שזה מן השמיים, אתה לא תגרש אותו, אז הוא טיפש. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תסבול מזבוב, ישלח אותו על הגב שלך, לא על האף שלך. אם שלח אותו על האף, אתה יוכל לגרש אותו. על האגב, אתה לא יוכל לגרש אותו. סימן שאתה צריך לקבל את זה. אבל אם זה ביות יכול לגרש, סימן שזה לא מני שמיים. אתה מני שמיים היה שיבוא ותגרש, זה מני שמיים. לא אומר זה ככה, החשבון של הקדוש ברוך הוא אנחנו לא מבינים. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה משהו, אז הוא עושה את זה בדרך כזה, שאני לא יכול, אתה לא יכול להתפטר מזה. בקיצר, זה לא סתירה, יש סדר, יש תוירה, יש הלוכה, אסור להשיג גביל, זה להשני. ואם הסבא על השני להשיג גביל, אז לא כמעט לדין תוירה, כך הלוכה. ואם איבדת בדין תוירה, אז אתה לא יצא לך, אז אתה יכול לדעת שזה מה שמה, זה הכל. ומה הנקודה פה?
כעס, זה עביד זורה. נהנה סידוס של השורש, זה גם כאן עביד זורה. אתה נהנה מהגוי. זה שאתה נהנה, שהגוי, אז הגוי חשוב אצלך, אז אתה עושה מציאות מקליפה. לעשות מציאות מקליפה, זה עביד זורה. נו, אז, תסת זו. אם אתה רוצה לחיות בשלום בגולס, מה הדרך? הדרך היא להתחנף לחש ויירש. אם אתה מאמין שגול לרוי השומרום, והקביש ברכי עושה הכל, הוא משגיח על שלא יהיה, שהכיפסה לא ילך לאיבוד, אז מה אתה מתחנף לחש ויירש? אז דין זה מלכיס את דין, אתה צריך ללכת, בסדר. אז תשתדלס, הכל בסדר. אבל אתה נהנה, זאת אומרת שאתה נהנה מזה. מה אתה נהנה מזה? זאת אומרת שזה דבר חשוב לך. הדבר חשוב לך, זאת אומרת שאתה מחשיב את הטבע. זה הבעיה. אז בריא שאתה מחשיב את הטבע, אז ברוך אומר, אתה הולך בדרך הטבע, בסדר, אז הולך בדרך הטבע. בדרך הטבע אין לך קיום. בדרך הטבע אין לך קיום. הרוע מזה, מה הבעיה? מה לא מובן? זייג, ראיתם את זה בלשון. נשפגש נמנס. שמה? הקדוש ברוך הוא אוהב כל כך יהודים, נבחר ישראל, ואת היטב הוא שם אותם ככבשה, כדי שכולם יאכלו אותו. עוד שאלה, צדר שהגולוס בירורים, אבל עובדה, זה שיילה כבר לא מזה ככה, ככה הולך, יש גולוס, לא מה יש גולוס, לא מה יש גולוס, ככה זה. אבל מה פה הנקודה? הנקודה היא, בהנוחס, בתורס מנחם, שום בזוודיוס, שום הרבה מחדד זה יותר, כל חג יש לו המיוחד שלו. כן, ראשון ירא וכזה שמחה. מה הנקודה של פירם? זה הנקודה, שיהודי יכיר בזה שלא הטבע המציאות, רק הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, לא להנות, זה לא רק לא להנות מהגוי, בשום דבר. כל מה שאדם עושה בעולם הזה, צריך להתבוש של הכרח. צריך לעשות, אין ברירה. אבל אם אתה עושה מזה עסק ואתה נהן מזה, זה אתה עושה בדיוק מה שהם עושים שם בעצרך השוויץ. להיות, אתה עושה אותו דבר. יש בו רטוירב, צמח צדק, בפרשת ברייש, הוא כותב שם, שאדם שהולך את התנוג הלם הזה, הוא חוזר על חטא עץ הדעת, כל חטא עץ הדעת הוא עניין של הרגש, ודאי זה נסערב טוב ברע, אז כל אחד שעושה את זה, הוא מערב טוב ברע, הוא חוזר עוד פעם על חטא עץ הדעת. אין שום מקלוליס, אבל כל אחד בפרט שלו. צריך לעשות, לא צריך, אבל צריך להיות באופן של הכרח. זה מה שמסביר פה. אוקיי, אז בואו נראה אוסהי. מכל זה יהיו גם במצום של יצור במאי חשווילש, בני ישראל נמצואים בגולוס תחשליט את האמס, צריך לתת כובד למלכס, בדין זה מלכיס את דינה. בדין שיש לו אמיר, מספר לי בעדו. וכן כאשר חשווילש, דימן את היידים לסודה, או עם מכרוכם לשתתם, כפושט. קרצוין, איש זה מותך. בואי פנמיתה, בכל מקשיירם. זה לא שלא תלך, תלך. אבל ביחד עם זה, אוי, צריך להיות הידיעה והרגושה והקורא הברירה. זה בחודר ככה כמה פעמים פה, הידיעה והרגושה והקורא הברורה. שכאימא של אמסול אין לטול לכלל בחשווייל, שחס ושולם. אבא שלו עם מולך בקיפה, נכון, מולך בכיפה, אין איפה ללכת. כי אך ורק בדי הקדוש ברוך הוא. ואוי זויס, שקיימא של בני ישראל בגדר נס, המלבוש בטבע. אל פום נס גולוי.
ככבשה אחת באנשים מזרעים. בגודל רואה ששומר את בן הישראל בהנהוג הניסית של המילה מהטבע. או נכון צריך לעשות, אבל לדעת שזה לצאת ידי חובה, זה הכל. וזה התוכן הפנימי, מה שאומר לי שחתום של בן הישראל הוא בזה שנהנים מסודות של איש הרושם, עוד מעט יש פה את הנהנים ואת הרושם. שתתפיסם בסוד הזה לא יוצא מן הכובד המלכס, כי יוצא בזה. אלא שחשיב יסח השווירש עד כדי כך שאותו ילך שואב שחיקים הם תולי בחדו של המלך השווירש ראשו. אז זה הנקודה פה. מה זה נהני? לא מו? נהני, כי השווירש מכבד אותנו, עוד יש לנו זכות קיום. זה הבעיה. הזכות קיום זה לא השווירש, זה הקדוש ברוך הוא. עודם שיהופכו של קיים רוצם בויר העולם. ויהם אפשר יש להשתתר בסדוס אלהנו ותיינוק. לא מהנו. בגלל שהם ידעו, שואלת מקרב אותו, עכשיו היינו למעלה ידוג. מה היה בסוף? בסוף היה בדיוק הפוך. זאת אומרת, גם הגזיירו היא לא פיטבה, כי לא יהיה בעם ישראל כזה מצב, שיהיה כזה בצב טוב. גם טוב היה מצב מאוד טוב. אף פעם לא היה בהיסטוריה כזה דבר, שהמושל בכיפה ואשתו יהודיה. כן, הדבר היה. מות חצדי, כמו יושב שם, יושב מנשוני במלכוס. ולחויר הוא הכי בטוחים. ומה קרה? בסוף הוא הכי גרוע. לא היה אף פעם כזה מצב טוב, ואף פעם לא היה כזה גזיירה. נער, וזוכם קרום ביום אחד, בכל העולם, מושל בכיפה. אז מה צריך לעשות? החיים היו רגועים, יודעים, עכשיו היה רשו, מקרב אותנו, מחבט אותנו, אז נהנו מזה. הם שואל ככה, שהקדוש ברוך הוא מנהל את העניין. על פי הנעל, בגדר חתם של ישראל במאי גזייר סומן, הביא הרייטב גם בפנוי המיוחד של הנס הצולי במאי פירה, שבו נשתנו מנס הצולי במאי חניקה, ורחץ גם וכם בגילס מצרים, שהצולי במאי חניקה עושה עדיין ניסים גילויים של המאי למטבע. נמצא תגבור עם יד חלושים, לא ילמה למה טבע, ונס גלוי. שייקן הצולה, במה פירם, בו עדיין נס המלובש בטבע. שדוח לא ידעו בנר אל העין של המה למה טבע. זה הלושת על תרבה בתוירויר, וכל דבר על פי טבע, לכאורה על פי טבע. למרות שבחזל יש הרבה דברים שלא על פי טבע בדיוק, אבל בפשט, איך שקוראים את המגילה, אין שם שום דבר למה למה טבע. בסדר. אז במילא, לא מוכויה ככה נס. בגלל בהתם למה שהיה. בחנוכה כן הוא נס. שניהם הם קצת מלובש בטבע, גם חנוכה זה לא כמו יציאת מצרים, אבל יחסית לפורים זה נקרא נס. קצת גבור מיד חלושים, זה נקרא נס. יחסית. נו. לא. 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 מה יותר לשם? לא, פה יהיה, לא. שם יהיה בחומה לחמה, אבל הם ניצחו, זה לא דרך הטבע. שחלושים יגבלו, כמה חלושים, יש ביוסיפים, בכל הסיפורים שם. הם היו מעט, בכמות מעט, חלושים. היהודים, היה... בחנוכה, כן, החשמונאים. לא היה... לא. אז היו החשבי הראשונתן חוק, הנאפכי. הם היו להם, המלכס עומד מאחורי לכל מה שעשו. זה לא היה מלכה. לא, אבל... נרגו כך וכך, זאת אומרת מלחמו. כן, הוא מלחמה, אבל שום הפוך, זה לא היה מלחמה, סתם הולך ללחום. הם קיבלו גשפנקה מהחשווירה, שהיה גיבוי, כן. הם קיבלו, הוא היה להם גיבוי מהמלך. אז הוא היה להם כוח, הם הולכו, בוודאי. שום סתם מלחמה. מלחמה, גיבוי מטרולושים, זה נס. עכשיו, לא מוהי ככה, דייש לו אומר, שזה בהסם לסיפס הגזיירי ביום המים. שבן הישראל הרידי עצמו תחת הנוגה של דרכי הטבע, עד לנוגה של החשווירי ביועיסא אויסא ראשה, ועד שנהנה מסדוסו של אויסא ראשה, אז ככה נהגו. אז בא הנס, גם כמלוש בטבע. כי מה היה הנס? להראות להם הטעות שלהם. אתם תהייתם, אתם מוקם לטבע,
עוד בא הנס ואמרה להם שאותו טבע שאתם חושבים שזה המציאות, הכל נס. נס אבל אם שבטבע מלמדיינית, שהנהוגה הניסית דלמיילה, איני מגבלס למיילה מן הטבע. באופן המכריח שידת מרוחס הטבע, אלא יכול לסלב שגם בתוך לבישי הטבע. זה מה שמסבירים, המיילה של נס בטבע. פה היה, נס רגיל, בנס טבע, מה יותר גדול? נס רגיל, נס, נס גלוי או נס בלבוש בטבע? מה יותר גדול? יש מיילה בשתיהם, יש מיילה בזה ומיילה בזה. נס גלוי, כולם מתפעלים. כולם מתפעלים, לא יודעים שקדוש ברוך הוא יד השם, אי אפשר להתווכח, זה לא בגלוי. אבל מה נס גלוי אומר? שהטבע מנגד, קרס ים סוף, כן? צריך לעבור את הים. הים לא נותן, יוצא ממצרים, מגיע הים, לא נותן, אי אפשר לעבור. בא הקדוש ברוך הוא ושובר את הטבע, כן? אז כאילו יש פה שתי דברים, יש טבע ויש נס. והם לוחמים, אחד מטה שני. מה מתגבר? הנס מתגבר. ברוך הוא יותר חזק מהטבע. זה מראה כוח גדול, שהנס יותר גדול מהטבע, אבל כדאי שהנס יתבצע, אתה צריך לשבור את הטבע. נס המלובש בטבע, זה מיילה. אבל זאת אומרת שיהודי אומר, נפשר כיס, יותר חזק, נפשר פעמי, לא, אני לא מתחשב בנפשר פעמי. בישהפכי יש מיילה, יהודי שמגיע לישהפכי, זאת אומרת שגם הנפשר פעמי אומר, לא צריך ללחום, אין מלחמה פה. כי גם הנפשר פעמי רוצה בדיוק מה שנפשר לכיס רוצה. אין מנגד, המנגד משלים, גם אוי וביאש למיטוי. זה כל הממורים של יתסקיס לפודו בשולם נפשי, זה פודו בשולם, מה זה פודו בשולם? אין מלחמה. בשליים זה יהיה לא עושה לובי, אין את זה היום, אבל בואי כלול, יש ביש, באין, חלקית. זה מה שאומר כאן. אל תראה בו אומר מפורש בתוירויר, שהנס על פירם, יש פה מעין לא עושה לובי, יסחב לך שיש לו נוירה. ואותו פארו, אותו חשווייר, שאומר ככה, הוא אומר הפוך, הפה שהוא עושה, הפה שיתר. החידיש בנס פורם, נס המליבש בטבע, שהוא נס כמו נס גול. זה נס, זה לא פחות נס. שלא כמו וורכם, אוח, זה וורך חשוב מאוד. אוי, שם שעושה ניסים. נס המליבש בטבע. לא, זה נס בדיוק כמו חניקה, וגם כמו יציס מצרים. אוי, שם ברוכה, שעושה ניסים. החידיש בנס פירם, נס המליבש בטבע, שנס כמו נס גולוי, שלא כמו וורכם, הברוכה, שעושה ניסים. הם בחניקה. שנס שיינים הליבש בטבע והם בפירם, שגם נס הליבש בטבע. ואני דמר שישראל הקדוש מהנסור ממה פירם לא יהיה באופן של הנהוג הטיביס, אלא באופן ניסיס. שלוח הנרי בחוש שכל הסיבוס הוא רק למעלה מהטבע. זה אותו קטע של, זה המשך אותו קטע, למעלה מהי בשורה השלישית, של נהוי דובר נרי לעין של למעלה מהטבע. זה לושן של אלתר רבה. וזה גם לושן של אלתר רבה. נרי בחוש, זה המשך הקטע שם. נרי בחוש שכל הסיבוס הוא רק למעלה מהטבע. קוראים הרבה דברים כאלה. יש לפעמים, קורא דברים שמצד אחד שום דבר לא קרה למעלה מהטבע, ורואים בחוש שזה נס. רואים בחוש שכל הסיבוס הוא רק למעלה מהטבע. היה סיפורים במתי שהיו התאומים. מישהו הוציא ספר, מכל מה שקרה שם, ניסים, ממש ניסים. אני שמעתי כמה דברים מהספר הזה. פה יצא לי בבית הספר, מישהו קרא לי שם דברים. ממש דברים. פושט ניסים, זה לא. אדם שבדיוק אותו יום השום המעורר התקלקל לו,
את יכול להגיד על דבר אחד קרה. אבל אם היו כאלי, אם היו הרבה כאלי, עוד אחד ועוד אחד, וכל אחד פתאום קרה לו, זה לא טבע. אתה לא יכול להגיד טבע. ולא קרה נס פה, לא, המים לא הופך לדם, לא היו צפרדים, לא היו שום דבר. אבל הצירף של הכל, פרט אחד הוא טבע. אבל הרבה פרטים יחד, זה כבר לא טבע. כל מה שהסיכויים יותר קטנים שזה יהיה, זה מתקרב לנס כבר. תאר לעצמו אדם שצריך, והיו כאלה סיפורים, שמעתי כאלה סיפורים כבר, אדם צריך לנסוע, כן? אז בחמש המוטוס, איך אומר זה? ממריא. שתיים יוצאים מהבית, נסע חצי שעה, אוי, שכחתי הדרכון. הוא חוזר, הוא אוכל את הלב, אחר כך מתחיל לנסוע, פתאום פנצ'ר, כן? תקנים, הוא מתח עצום. עוד פנצ'ר, וחייס, ועוד משהו, והמונית הזמין אותו לשתיים, והוא הגיע בשתיים וחצי. אתה צועק כבר, ואתה בכעס, כן? כל סיפור לבד, יש שם דבר. אוי, חייר, קורה, מונית הזמין משתיים, הגיע שתיים וחצי. גם שחייך דרכון, שקרה. אדם פנצ'ר בדרך, זה קורה. אבל לא קורה יחד הכל. וזה מה שהיה בפורים פה. לא יושבים דבר למעלה מהטבע, אבל פתאום זה היה, ופתאום זה היה, ופתאום זה. הכל יחד, אתה לקח כל הפרטים יחד, אתה מסתכל על התמונה הכללית, עוד ינס. זה מה שאלתרב אומר כאן, נרא בחוש שכל הסיבה הזו היא רק למעלה מהטבע. מצד אחד טבע, מצד שני לא, למעלה מהטבע. ויבל בכן, הנס יתלב בזלבו של הטבע. אם הוא נס, אני לא מדבר בטבע של הטבע. כי גם בטבע, דמנה ישראל, מליבש נס של המעלה מהטבע. כי זה הקושבח בדיוק לא יצא להראות. שגם הטבע של יהודי, זה בעצם למעלה מהטבע. זה לא טבע, זה למעלה מהטבע. וצריך רק להתרגל ככה להסתכל, אדם מתרגל, רואים דבורים נפלואים. יש חיים של אדם, כל מיני דברים, פתאום זה, פתאום זה, פתאום זה. אדם מתקל נקודתי, אתה לא רואה שום דבר, הכל דרך הטבע. אבל ככה את התמונה הכללית, זה נס. שני קצו וסלי, שמבקשים ודורשים מכל אחד ואחד מישראל, בחד גיסא, אני סומך על הנס, ועוד ולעשות בדרך הטבע דווקא. וביחד עם זה, עולה ולהכיר שכל הטבע שבחיוב היא רק לבוש וכל עניון בו היא מנהוגה הניסית על המילה מהטבע. איפה פה ההמשך? וכל עניין הבוי מנהוג את זה למעלה, בוי לידי ביטוי, מה שהוא חסר פה, זה מילה פה ממשיך, משהו, זה המשך הדברים. בשתד ליסו של אסתר וביט להגזייר. מחד גיסה, מחד גיסה, הולך לך שווירש בשחיצו של המותחה, הסכן הלוי, לבקש מלפון אבל עמו, שבשביל כך הוא צריך למצוא חיים בעיינוב. היא בפרט, אשר לא נקראו על המלך, זה 30 יום. ובועל בייס וחוצר הפנימיס, או שלוי קדוס, בכלל לא נקרא, פרט שלוי קדוס, כמו נפו של ממש, אך הדור זה לא מסייע. ומה צריך לעשות בדרך הטבע? אם כן, בוודאי שהוא עושה זיקי כאלה, נשיא יש חיים מיוחדת. מה היא עושתה? בדיוק ההפך. יחד עם זה, צומן שלושת יום, לילה ויום, טיינס ואינוש על פי טבע, גוירם להדר נשיא יש החיים. זה בדיוק ההפך.
עוד יש כאלה מפורשים נמצאים פה למדת אבן עזרא, אבן עזרא באמת אומר שאני לא יצומר רק יומיים. אבל הרבה דוחה את זה, בחלק גבוב. אז שזה לא מביא רעש, שזה לא ככה, כן צומר 30 יום. אז זה בדיוק ההפך של נשיא סקיים. אז איך עושה את זה? אנחנו יודעים המון אפשר. אם עצור לא יצטרך לו ודאי שתדל בדרכת טבע, אז איך מסעניין? אם החלישה על ידי זה אפשורס למצוא חיים בעין המלך. ואם סומך אסתר שעצור אותו בדרך נסים למעלה, נו, אז לא צריך ללכת לחשבל בכלל. וגם משתדלי זה רק בזה שמספר לנו לגוד ברוך, מתוך טיינס שמדרכת שורי, איך נכנסים לסכון את המפושת ממש, שללכת על המלך. משמע אוכל על המלך בכלל. לסכון רפושת, מה העניין בזה? אין שום עניין בזה. הכל בא מן השמיים, הקדוש ברוך הוא יעשה את הכל, בדרך נס, מה צריך ללכת לחש ויירש? אבל לא נפשך. על פי הנעל מילים, כי דווקא הנהוגה כזי היא המבטלת, היא מתקנת החטא שנהנה מסדוס. דווקא זה הדרך, לא מו. זה תיקן, יסוי דתו שגורם להנוע מסוד שלא יעשה ראש, הוא בכך שחושב ידיקה שנמצואים במצב שצריך להשתלט בדרך הטבע. עכשיו זה המצב. אז הם ממשולה לחיקה הטבע ותליים בהם, אז ממשולה לחיקה הטבע ותליים בהם. עם הנגוסה של אסתר רייסלם בליל, שאני חוסר לך שווי אלה שבאופן של רק לבושה, הצולה הבום אל מיילה. באופן של נס למיילה מטבע. אומר פה משהו מאוד חשוב. אנחנו, אסתר הולכה, וכזה, בדי התבטלה. הוא מסביר פה, עצם ההליכה של אסתר, זה היה התשובה לכל מקום מה שהיה. החטא היה שהם החשיבו את הטבע, כן? אז בא אסתר אומר להם, אתה מחשיב את הטבע, אני אראה לך, זה צריך להיות הפוך. אני אראה לך שווירש. לפני שגיע לך שווירש, זה לא אחר כך, ביקשה, אבל זה אחר כך. עצם ההליכה שלו, זה היה בדיוק הפוך ממה שהם נכשלו. הם נכשלו בזה שהטבע מאוד חזק. באסתר אומר להם, אתה מאוד חזק, אני אראה לך שווירש, צמנו 30 יום, עכשיו מן השמיים כבר הסתדרנו, עם הקדוש ברוך הוא כבר הכל מסודר, תעשה בדרך הטבע משהו, בוא נעשה משהו בדרך הטבע, כך לצאת ידי חובה, אני אלך ואני אצם 30 יומים וכל הדרך הטבע. יהיה לא ממש על פי דרך הטבע, והפוך מדרך הטבע, ואבל בגן אני אצליח. זה הראתה לכולם מה צריך להיות ההנהגה. אז עצם ההליכה כבר היה, זה היה כבר ההפך של מה שנכשלו. והנגוסה של אסתר הרייסלם בליל של יחוס על החשווי ראשי באופן של רק לבוש לעצור לאבו מלמיילה. באופן של נס למיילה מן הטבע. לוכן לכל דרו יש זקוקים לתפילה וטיינס. כאלה יסרו עם לנס. אני גם רוצה להתפלל. ולנס זה אילה מאח אשר רוצה הקדוש ברוך הוא שעצור לניסת למיילה תהיה לו אחיזה בדרך הטבע. וכנציב אליהם מותך בדבר השם ללכת לך שווירש ואף שסכון לבדובר. עד כדי כך, זה לא רק שהוא היה לבוש חלש כזה. היה לבוש שזה סכון. ואף בגן, זה בכל זאת קצת לבוש. זה לא מספיק. זה היה בדיוק ההפך מה שהם עשו. אם המיילים מבין שאין מוקם לזכר שם כל כך בלבוש. אם איני בעצם לגמרי עם כל הדורש על פי דרכי הטבע. כי יקרה אין הלבוש, שבו היא בוא הצולה, כי אם סיבס הצולה. שאתה רוצה, זה סיבה משהו. בקיצר, זה הרוע בחיים, איך יהודי צריך לחיות. זה מנגע לכל דבר, זה מנגע כל השתדל שבעולם, זה פרנסה, זה רפואה, זה אכילה ושתייה, הכל. כל דבר, אם צריך לעשות, הכל מערכת עשה. מערכת עשה, צריך לעשות. יש מערכת ציבה לעשות, עושים, אבל זה לא קשור שום דבר לטבע. ובפרט, מה שמרגיש, בשיח הזה, אומר לי פה שתי נקודות, כי הברוך הבא מלמעלה, חוץ מזה, יהודי לא קשור לטבע, יהודי קשור למעלה מהטבע, יהודי קשור לשם הווי, אז מה זה הלבוש הזה? יהודי לא קשור לטבע, יהודי קשור למעלה מהטבע. אבל יש ברוך הציבה לעשות את הפי טבע, זה הכל. כאילו,
אתה עושה פה משהו שבכלל לא, לא, לא... מה לי ולטבע? יהודי, מה לא מהטבע? אבל כלומר קצירה, בקיצר. בעצם, לא רוצה לאכול, לא רוצה לישון, לא רוצה לעבוד, כלום. אבל מה לעשות? יש בו קציבה, אין ברירה. עובדים, אוכלים, שותים, עובדים. אבל זה כל צורות בתנועה, בנפש, שבעצם זה לא חשוב, זה לא צריך את זה. יש גזיירים למעלה. זה הכל. מה עושים יותר בחשק? לצום יום כיפר או לאכול שבת גפילטה טבש? יש בו קציבה, צריך לצום. גם זה צריך לעשות. אתה צריך לעשות כל דבר. אדם עושה, יש בו קציבה. קציבה לעבוד, קציבה לפרנס, קציבה לאכול, קציבה לשלוח. עושים, זהו. ללמוד להתפלל, הולכים מה שרוצים. אבל לעבוד, הולכים בין ברירה. אין ברירה. חייב לעבוד, אין מה לעשות, כך שבו איך רוצה. לא שאין ברירה בגלל שאין פנוסה. פנוסה יש, יש בו איך נתן. בוא איך רוצה שהפנוסה יבוא דרך דרך הקיילים, הקיילים האלה, לעבוד. אגרס מהרוס יש ללמד מזה בווידוס כלכת ואיך. בני ישראל ניברי נשומס בגופים. באופן שמכרוכים להסעסק בצורך הגוף. אם מגיעים שהגשבור הכי בורם באופן זה, בוועד הזה לצורך לגבור. הגשבור הכי בראת האדם ככה. שיסעסקי בצורך הגוף, צורך לאכול, האדם, הגשבור הכי בראת האדם, עם כל הצרכים שלו. איך כתוב שם על ראש נתניה? אני לא עשיתי את עצמי, הגשבור הכי בראת האדם. בו הרום הם מהפירים, דאב שצריכים לסעסקי בניון הגוף, הרי אייסק צריך להיות לא יהיה באופן של הנוע, כי אין היסעסקי זו ללבוש לטופל לעיקר תפקיד הבא מודעי. התפקיד של האדם היא לאו את הקדוש ברוך הוא, זה התפקיד. הנוע והטייניק של איש ישראל צריך להיות בחי נשמוסוי, למידת תורה, קיימת מצוות, ואילי היסעסקי בעניין והגשמיים, רק כדאי שיבורי ושולם ויהיה חלב עד השם. שום דבר אחר. מאיפה אנחנו יודעים אם זה יהיה ככה או לא ככה? אם זה יעשי בוחן עוד, אם הוא יעשי בצורך לגוף על השם שמיים או לאו. כאשר חי נשמור שם עיקר, עיקר אצלו, וחי גוף הם תופל, וגם זה כדי שיגיב בורי ושולם לאו עד השם. זה לא רק תופל, זה המצוי, זה המצוי לעבוד השם. אז כל חייסו והנוסוי, אמרים את התורה, וקים המצווס. וזרסקיסו בעניון הגיפים בתוך ההכרח. אל קופונם בלי ינוע. אפילו אדם לא כל כך ההכרח, אולי לא בדיוק מודד מה ההכרח, מה לא, אולי עושה יוצא לי יותר מההכרח קצת, אבל לא נהנה בזה, לא ישמח את דייסה. אבל כשלא יסיחה היא גוף העיקר. כשבו נהיו נשמוסו, אז פה יהיו אמר, מה אנחנו עושים ועשינו? נו. צריך להתפלל, צריך ללמוד, צריך לעשות את זה. מה אנחנו עושים ועשינו? זה לא שאומר בסויטה. מה אנחנו עושים ועשינו? מה אני צריך לעשות? כדי לצאת ידי חובה. מילי, כשם דיבר בנגע לצורך הגוף, מישקה בהם ואויסי בהם תוך תיינוק. לא שואל כמה אני חייב לאכול. אוכל. אבל מתי שצריך לעשות מצווה זה שואל כמה אני חייב, לא חייב, כן חייב, מה זה חייב? זה טוב. זה טוב, זה טוב לתיינוק. אז בואו נלמד פה, יש אורה מאוד חשובה פה. 61. בשישים, מתקן את הרמב״ם, כי היו יגיף בורי ושולם מדרכי השם, היא כך כתוב ברמב״ם. ברבי מציין, עבוד את השם, כמעט מרוש מוזר קצת, מה זה דרכי השם? דרכי, עבוד את השם. מה שצריך להיות מסתם חסר פה מילה. עבוד את השם, יותר מתאים.
רשום כתוב ברמב״ם, יש שם רשום מאוד יפה. הרמב״ם אומר שמי שעושה את זה, עובד את השם תומד. נמצא עובד את השם תומד. עובד את השם 24 שעות. הוא אוכל בשם שמיים, שם שם שמיים, עובד את השם כל הזמן. שמעתי סיפור שהיה אצל דברי חיים, סאנז. אז פעם שהוא שם, ומישהו שיבח אחד מהגדולים, אמר רוב שלפוסי פימי מגירסה. כנראה שלא היו, מלחם לא כל כך אוהב את השבוחים האלי. והוא שם, ועומד שם, נכד שלה בני סוסחר. ולחם אומר, הסבא שלו, הוא היה לפוסי פימי מגירסה. מתי שהוא אוכל, מה זה לפוסי פימי מגירסה? הוא לא אוכל, לא שותה, לא ישן, מה זה לפוסי פימי מגירסה? מה זה, אין כדי דבר. מה זה לפוסי פימי מגירסה? אין כדי דבר לפוסי פימי מגירסה. אבל הסבא שלו, מתי שהוא ישן, הישנה שלו היא תוירה, האכילה שלו היא תוירה, זה נקרא לפוסי פימי מגירסה. כל מה שהוא עושה הוא תוירה. אבל הוא ישן, אוכל. כנראה שהם סתם מבין שזה לא... לומד, בסדר. אבל הוא עושה עוד דברים, לא? מה זה פוסי פימי מגירסה? תלוש לרמב״ם. נמצא עובד השם תומית. ואדם הולך לשם שמיים, מקל לשם שמיים, לא עושה דברים שלא צריך. של עבוד השם. כל דבר מודד, יש בית תרס עבוד השם עוין. אחרת לא עושה. עובד השם. פה מה הביא? ב-61, זה עורה יפה מאוד. ראי תור שם, ועל דרך הזה זוג ורבי נקודת של צבוי סבל המיילה, הוא אומר שלו לנאיסי מהם אלא לשם שמיים. זה כמו שם סוף כסיבס, רבי נקודת של ליטי שנפטר, על זוג ועשר הצבוי סוב, הוא אומר גול ובדיע לפניכו, שלו לנאיסי מהם אלא מזה, אפילו כעצבא קטנה. אז יש שאלה בתויס, תויס שואל שאלה, תויס בבית זוהר שואל, כתוב על רבי נקודת של הפוסק מאז של חונו, לצנום ולחזרס, למסחם ולמסחם קיץ, כן, מסחם שומעים, אלא שמביא את זה בחומש. אז מה זה לא נעניס תפילה להיכנס בקטנה? איך זה מסתדר? שאלה וחוי, שאלה מאוד טובה. אותו יש אומר שהוא לא אוכל, רק שורסים שם, אוכל של חונו, הם אוכל. אבל חלק מהשאלה זה כשתוב בשלו עצמו, אז הרבה שם שואל עוד שאלה, קודם כל שאלה, אז מה זה גולי ודיע לפניך? אז כולם ראו שהוא לא אוכל, כולם אוכלים, והוא לא אוכל. דוק עצבר עצבוי סוף, וגולי ודיע לפניך, מה זה גולי ודיע לפניך? כולם ראו שהוא לא אוכל. וגם, זה לא שכותו בשלו, הרבה שואל את זה, רגע אחד, אדם שיש לו שולחן, אומר שמר שם בריחה שצום וחזרת, פעם זה לא ישכיח, ואחד לא אוהל את זה, הוא אוהל את צום וחזרת, זה תיינו הכי גדול, זה יהיה יותר תיינו מאכילי ושתייה. יש לו שולחן, שורסים, עובדים, ויש כזה שפע. זה לא נקרא נהנה מלא מה זה? זה יותר נהנה, זה יותר נהנה מאוכל. כובד יותר מאוכל, לא? אדם מבטר לאוכל בשביל כובד, לא? כובד, כובד כזה גדול, מה זה לא נהנה? אז מה התשובה? התשובה היא שבא נקודת שכן אוכל, וכמו תויסס. אוכל כמו כולם. אבל לא נהנה מזה. הוא עשה את זה לשם שמיים. אבל נוכל שהוא אוכל. וגם הוא לא כובד. אבל הכובד זה הכל לשם שמיים. אבל לשם שמיים זה לא נהנה. זה מה שאומר כאן. יש לו נסימן, עם שלו עשור ממורס, מים מרחס, דאב של הפוסק מה של חוני לא חזר, לאוסו זה בשביל הנוע, דהיין שאין אגיף, רק שיחוזק לעבוד לסבוירה. ועוד הלא שמדויק, שאומר לא נהנסי, כלום אומר, אפ שאוכלתי, אבל עשיתי בשביל הנוע. בדיגמס, הנסבוע לאל, בניתן דדון, שהחטא לא יהיה בזה שאוכל מסעדו עושה, לא יהיה, זה חטא, חטא היה נהנה, כי מזה שנהנו. שפה אומר, בשביל הגיליין, אל תראה במביא בטניה, שכף הכלה, יש כף הכלה, אפילו זה תשובה, כי נעשה בוסר כפסורת. חיץ מי שלהן אמרו למה זה, קרבן הקודש. אז אמרו, אם שאת כמו את טויסווס שלא אוכל, אז מה כמשמע?
הלכי את הקבר, לא שאני הלכי את הקבר, לא אוכל, לא נהנה, לא מה שיהיה לכם את הקבר. אבל לפי השלו זה מובן. הוא אוכל, הוא עושה כל דבר, מה שזה, גוף צריך, הוא אוכל את הכל, אבל הוא לא עושה, הוא לא נהנה מזה. עכשיו, יש, מהרבר שבי יש וורט, פה לא מתיק את זה, אבל יש ברבר שבי יש מגוע סלטניה, אומר שאדם שאוכל לשם שמיים, רק לשם שמיים, זה גם קלניקה לא נהנה. זאת אומרת ככה, רבניקוש באמת לא נהנה. הוא היה במדרג, כמו סיפורים על טרבי שם, הוא לא נהנה, הרבניקוש לא יש טעם באוכל. בסדר, זה מדרג. אדם הרגיל לא יכול להגיע לזה, לא שייך. אבל כמי שלא בשביל זה אוכל, זה הרב עכשיו אומר. הוא לא אוכל בשביל זה. זה נקרא גם כאן לא נהנה. הרב אומר גם כאן משהו כזה, דומה, שם אומרים זה יותר חד, שלא נקרא נהנה. רבי מדייק, רבין נקוד, מה זה רבין נקוד, מה זה רבין נקוד, מה זה רושן רבין נקוד, שרבידה נוסח, מה זה רושן רבין נקוד, כל רבין, אפשר ללמוד בזה, זה שייך לכל אחד, כל אחד יוכל, זה שייך לכולם, לא לאכול, לא שייך, אבל, עכשיו, לפי הרבי עכשיו זה מובן, כי להגיע למצב של לא נהנות, זה גם כל שייך לכל אחד, אבל אם אוכל שם שמיים, אפילו נהנה, זה נקרא לא נהנה, הוא לא אוכל בשביל ליהנות, הוא אוכל בשביל שם שמיים. קפה בעיקה. אה? קפה בעיקה, העיקה זה לשם שמיים. זה לא תופל, זה גם לא תופל. זה לא תופל לעיקר. הוא לא מחפש את הענוע. הוא לא מחפש את התענוגים. הוא עושה בשביל בריאות. בקיצר, פרקטי. יש לה לאכול עוגה ותפוח, מה ייקח? התפוח בריא והתפוח, והתפוח בריא והעוגה לא בריא, אבל זה טעים. עכשיו, אם רוצה יהיה לו כוח לעבוד השם, ייקח את התפוח, אם רוצה ליהנות, ייקח את העוגה. לא. מי שיוכל לאכול עוגה ולא ליהנות, יוכל לאכול עוגה. מי שמחפש את התעלת, לא ייקח, בשביל מה ייקח את העוגה? העוגה לא יביא, בריאות הוא לא יביא לו, והתפוח כן יביא לו בריאות. בשביל מה ייקח את העוגה? בשביל מה? רק בשביל תיינוק. נו. מה אם אתה חושב לגמור חסד מהעוגה? לגמור חסד לא יביא, לא כתוב עוגה שם. אוכל עוגה לא גומר חסד עם העלובה, אז אנחנו הורסים את העלובה. ולא יש עם תלת. אוקיי, בואו נראה קטע אחרון. ויש לו אמר, זה השביל להגיד על השני. ויש לו אמר שזה יקבור נסעת מרזוקם בטניה, תוכן צורך לנקוי של אתר בתימוס שקיבל לבנו עושה למה זה, אלא אם כמשלהן הם באים לקרוא למקור בין הקודש. אם כבר שאתו יספס, שיהיו לו אוכל מחזר, זה הכל יחוש לכון, אז מה הרביס בזה? שמסנה הכוח, אין צורך לתחיל את הקבר? אבל בשאוכל, לא נהנה מזה, כדיבר השלוש שבפנים. אוקיי, אז בואו נהיה למעלה לגמור את השיחה, וזה הלימד של מה פירם. כיסא, מה לומדים בפירם? אז פירם בדיוק יש הרבה עוגה על השולחן, כן? אז מה האירוע? לא לאכל את העוגה. שולחן מול עוגה, כל היום. אז לא אוכלים, שולחן פורם, לא אוכלים רק עוגה כל היום. זה הלימד של מה פירם. שכל הצולה שהיו מים הקשיר בזה, שהיהודים הכיר שענו מסדות של הישראל ראשה, היא נגד עצם קיימו טיבו האמיתי של עם ישראל. ודאי זה זוכי לצולה וגולה, מסמך גילה לגילה, גילה ספירה מגילה פסח, ועד כל יציאס אמיתי, אמיתי, אמיתי מצורה וגבולס הגוף, מצא יצחם ויצחם רן נפלוס, בגילה אמיתי השליים, אדם שיפריקאים, מהרים, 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 מהרים,